לכולם, אני בסרטון רובלוקס ואני משחק בליוות בלאקי והחץ אומר לנו ללכת ישר, בוא נלך ישר לטופ. לא זה לא טופ, הולכים ישר לא ללחוץ על הכפתור הירוק. יופי, עכשיו זה לאקי בלוק פה, עכשיו אנחנו אמורים לבעוט בו, נראה לי כן, בעצמו. אוקיי, נחתנו כאן, מהצע לנו את הדבר החמוד הזה שאין לי מושג מהו. עכשיו מה אנחנו עושים איתו? גל מגיע, צריך לעלות אל החוף. לא, בואו נלך עם החבר שלי שיושב לי על הכתף, הרגע אין מושג למה. נמשיך, לא. מה זה כמו הבייס שלי? הנה, שמים אותו כאן. יופי, השג לי כסף. מה זה עושה? שדרגנו אותו כרגע? נראה לי שכן. כן, שדרגנו אותו. בואו נמשיך הלאה אל החץ. שלום לך, איש נחמד, מה אתה אומר לי? אין מושג. 0 שקל? יש דבר כזה? משקולות. זה משקולות. שדרגנו אותם קצת. הנה יש לי משקולות. אז עושה. אוקיי. בואו נלך לבעוט עוד קצת. נראה לי. בואו נלך לבעוט. מה זה? מה עושים פה? הנה. יופי, יש לנו פה לאקי בלוק נחמד ועכשיו אנחנו ניבט בו. בעטנו חזק. יופי, ליד הנחל. מה זה החתול הנחמד הזה שהולך להיפגע מפני אגר סוער? בואו נמשיך. וזה כמובן מביא לנו $6. לא נורא. לפרטון לפחות מחזיק והוא לא יושב לי על הכתף. בואו נמשיך. הנה, זה הבייס שלי. עכשיו בואו ניבט עוד קצת, נרים משקולות. אני משיג המון כסף, אני רואה. אני עושה כושר, אני אמור כאילו לראות שרירי איכשהו. נראה לי שכן, הנה, אני רואה פה עוד אנשים שריריים. בואו ניבט עוד קצת בזה. לא, קודם כל נלך אל החץ. מה אדוני מציע לנו עכשיו? מילה באנגלית. עוד משהו בחינם. $0. נו. יופי. מה זה הדבר הזה? אין מושג. כמה זה? למה שהוא מושג? אין מושג. זה לא מספרת. איזה יופי. נחתנו בנחל. מה הוא עושה? חמודג'י כזה עושה? וואו, הוא מבזר צבע ורוד, אהבתי. לא אהבתי. וואו, זה מלא כסף. נראה לי שאם נוחתים על הנחל זה עושה משהו טוב. נראה לי שכן. יופי, הנחנו אותו. הבנתי. כל פעם שבעצם עוברים נחל, משתנה הצבע של מה שזה לא יהיה, היצורים המשונים האלה. ואנחנו בתוך הנחל. בואו נבדוק אם משתנה הצבע. לא נראה לי שמשתנה הצבע. נראה לי שישתנה הצבע. לא, אין סיכוי שישתנה הצבע. לא ישתנה הצבע. אין מושג. מה זה? איזה חמודן הזה. הנה, עכשיו הוא ביד שלי. עכשיו נשים אותו כאן. בואו נחזור לדוכן הנחמד שהיה לנו. בואו נראה מה
שחמוד מציע לנו. יש לנו פה שדרוג משקולת נראה לי, כן. משקולת עצם, בואו נקנה אותה. יופי, יש לנו משקולת חדשה למינה. בואו ניבט עכשיו בלאקי. מה זו משקולת עצומה עכשיו? הזאת. בואו ניבט בלאקי בלוק בינתיים. מה, למה זה כזה חלש יצא לי? מה יצא לנו? עוד חתול חמוד, או שזה עכבר. צריך לברוח מהנחל הסוער לשטח מורעב. לה לה לה, אני מרוויח אלפי שקלים. הדבר הזה שהשגתי ממש לא טוב. בואו נבד בלאקי בלוק שוב. פעם על רמה חזקה, וואו, עכשיו עושים מספרת. וואו, השתנה הצבע. יופי, זה טוב לנו. למה יש פה חילזון על הזה? הוא מלא כסף. זה גם השם שלו השתנה, על הכחול הזה. אני מניח. לה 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 לה, הנה שמנו את החמוד שלנו. בואו נדרוך על הקבלת כסף, על הקבלן האישי שלנו, בתוך הבייס. לה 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 לה, מה זה הדבר המטורף הזה? שדרוג נראה לי. אז זה עושה לי משהו, זה מבזבז לי כסף, כן, זה מבזבז לי כסף, זה מבזבז לי מלא כסף, אבל גם משדרגת. כמה זה מסיק לי, אלוהים ישמור. כן, אבל זה גם מבזבז לי מלא, אבל גם מרוויח. בואו נלך לבעוט בלאקי. בשער הכדורגל, זה נראה לי בסגנון הכדורגל לכבוד המונדיאל. לא, זה לא מספרת, כי הבאתי מספרת. וואו, זה כחול הפעם. מה יהיה לי? שפן סליים אדום. לא, את הפעם. ועוד, גם זה כחול. וזה משג לי מלא כסף. עייף רצח. אוקיי, בואו נראה לי שנעצור את הסרטון בשבילנו ונתאמן קצת במשקולות שלנו. אז בשבילכם זה יראה שאנחנו חוזרים עוד פחות משנייה, אבל זה לא ככה. ואחרי שהתאמנו קצת, שדרגנו את המשקולת שלנו, היא הפכה לאבן נראה לי. בואו נבט בלאקי בלוק. למה לא זז? נכון, בגלל הסלע. לא, זה לא מספרת. מה זה רחוק רצח הדבר הזה? לא ציפיתי לכזה חזק. אני חייב לברוח, צריך לברוח. הדבר הזה נראה שווה. אבל הוא לא. איפה הגל? הגל סחף אותי. לצערי. לא נורא. בכל זאת הדבר זה לא היה ממש שווה. גם זה היה חזק רצח. כף רגל שנה. נו. גל מאחוריי ומלפניי. אני מסכן את עצמי פה.
סכנת חיים. ויצאנו מזה בשלום. הנה החבריקוס שלי פה. הבייסט שלי. סיימתי שורה שלמה. יופי. נרוויח לנו פה קצת כסף. וואו, כסף עולה בהרבה. שדרגנו פה המון דברים. יש לי מלא כסף. זה קצת מישהו שמשחק בזה בפעם הראשונה. בוא נבד פה עוד לקיבוק. זה לא מסתר. מה זה הדבר? מה? סכין. סכיני. לא. גל מגיע, גל סוחף אותי. והצלתי. אני פה שוכב לי, רגע, זה לא הבייסט שלי. זה הבייסט שלי. אומייגאד, מה זה הבייסט המטורף? מה זה? מה קורה פה? די. משחק מג'נון. יאללה, אנחנו פה נמלא את הבייסט ונסיים את הסרטון. ואם אהבתם את הסרטון, חברים, אם הסרטון הזה יגיע ל10 לייקים, אנחנו עושים חלק 2 מטורף. כן, ובואו נמשיך נמלא את הבייסט ונסיים פה. בואו נשדרג את החמוד שלנו קצת. יופי, בזבזתי לנו מלא כסף, בראבו. זה גם מרוויח לנו מלא כסף. לא, זה לא מסגרת. הייתה תקלה קטנה, הסרטון נעצר. שיט, באמת. נפלתי, למה נפלתי? בואו נמשיך. הייתה תקלה קטנה. לא משנה. למה זה לי חלש? בואו נראה. עוד פעם, את אותו דבר. מה שיצא לי זה מה שיצא לי עכשיו. משהו גרוע רגע. נעייף. ואני צלול עלינו על חוף הים. בואו נרוץ לקפוץ לנו בשמחה לסיום הסרטון. לא. נשדרג את החמוד. נרוויח לנו עוד סיבוב כסף. וחברים, סיימנו את הסרטון, ותזכרו, אם הסרטון מגיע ל10 לייקים, אנחנו עושים חלק 2. ביי!